למדתי בבית הספר לנזירות בטרסנטה בעכו. זה המקום בו עוצבה אישיותי. שם נותרו בחירותיי הראשונות שהשפיעו אחר כך על עתידי. בית הספר מילא עבורי מקום של חסד, חוכמה ואנושיות, מקום שאפשר לי להצמיח את קנותיי ולהמריא אל מחוזות חלומותיי. בטרסנטה זכיתי לחוש את טעמם של עולמות חדשים, מעבר לסמטאות עכו ולנמל הדייגים, מעבר לרחוב, לשוק הסואן ולשגרת היום. לימודי הרפואה היוו מבחינתי חשיפה לאמת אובייקטיבית, האמת של הגוף, האמת של זרימת החיים, פיזיקה וכימיה, כימיה אורגנית, פיזיולוגיה, פרמקולוגיה ופתולוגיה. עולמות של ידע אין סופי נפקחו מולי. הייתי קצת אחרי גיל 30 ועדיין חייתי בבית הוריי, אם כי לא חשתי שום דחף או צורך להתחתן. רציתי זוגיות והיו לי חלומות על ילדים, אבל יותר או לפני הכל ביקשתי לאהוב, ואכן האל זימן לחיי את כל מה שחיפשתי ואת מה שביקשה נפשי. מפת חיי נרקמה מהצלחות בכל דבר בו נגעתי. זוגיות, חיי משפחה, המישור המקצועי, המישור האישי והמישור הכלכלי. כמעט בכל דבר בחיי קצרתי הצלחה. עבדתי קשה על מנת לשמר אותה, ולצד זה חשתי מבורכת. בכל ליבי הודיתי והוכרתי, אך לעתים רחפו מעליי פחדים, שמא כל זה יתפוגג יום אחד. זמן קצר לאחר מלחמת לבנון, בשנת 2006, חשתי שהגוש השומן במפסע אצלי הולך וגדל, ואז הבנתי שאני לא יכולה להתעלם יותר מזה. הלכתי לבדיקות כמובן, והתשובה לא איחרה לבוא. נמצא שעתי במפסעה מימין בגודל 9 סנטימטר. זאת אומרת, סרטן. התחלתי בטיפולים כימותרפיים. הרגשתי איך מחדירים לגופי סם. זה היה כמו רעל מטורף שהמיט כל דבר בדרכו. גם את תאי הסרטן, אבל גם את התאים הבריאים. במקום לחזק את המערכת החיסונית שלי, אני בעצם מחלישה אותה. הבנתי שלא זו הדרך. התת מודע שלנו עובד ככה, שתוך 21 יום אפשר לעצב אותו מחדש. זאת אומרת, כמו לשתול בו הרגל חדש. ואני אמרתי, אם ככה, אז אני יכולה גם כן תוך 21 יום להיות בריאה. ג'נט, כשהתחלנו את הטיפולים מעלה סוג של גידול שנקרא סרקומה, זה גידול שמתחיל מהרקמות הרכות של השרירים אצלה, שהיה בירך, היה מאוד גדול. זה סוג של גידול שכדאי לנתח אותו.
ההתייחסות היא כשיש גידול גדול מהסוג הזה של הסרקומות, שניתן יהיה בסוף לנתח אותו, סיכויי ההחלמה עומדים על 50%. מצב של גרורות בסרקומה זה מצב של מחלה שבדרך כלל, באופן כללי, אנחנו מתייחסים אליו כמחלה שלא ניתנת לריפוי. ובעיקר מנסים לעזור לאנשים לחיות כמה שיותר זמן ובאיכות חיים טובה. כשז'נט הודיעה לי שהיא החליטה להפסיק את הטיפולים בכימותרפיה, היה לי קשה לקבל את זה. אני הרגשתי עם אחריות מלאה שאני לא אתן לה אפילו בהתחלה. איך יכול להיות? אמרתי לה, התרופה, את אומרת את זה? הרי אין טיפול אחר היום. עשינו את זה כבר, ובואו נמשיך, כפי שהרופאים הציעו. אמרה לי, לא, הכימותרפיה תהרוג אותי. אני חושבת, אני מרגישה, אני אחלים בכוחות שלי ולא רוצה להתאבד. ולכן כל סיפור הוא תמיד סיפור אישי, וגם הסיפור של ז'נט הוא סיפור אישי. היא בסך הכל ניסתה קודם את הכימותרפיה שהיא עזרה לתקופה מסוימת, ואחר כך המחלה חזרה. ומבחינה רפואית זה היה לגיטימי, גם לנסות את הכימותרפיה וגם לנסות דברים אחרים. לא חושב שהיא עשתה משהו שהיה מנוגד לאופייה ולעברה כרופאה בהחלטה הזאת שלה. אין לנו הגדרה למה זה נס, אולי לך יש, לי לא ממש. מי שמאמין אומר שכל החיים הם מלווים בניסים קטנים וניסים גדולים, אז כן, גם זה נס. כשהילדים תמכו בהחלטה, ואני הרגשתי, יש לה עוצמה לז'נט, פתאום היא חזקה אותי, בוא נגיד. אני הרגשתי גם לאורך הטיפולים, מההתחלה אמרה, אני אנצח, אני אוהבת את החיים, אני אוהבת אותך ואת הילדים, ואני אתגבר. היא הייתה מעודדת אותי, היו רגעים שאני הייתי שבור. ואז בהחלטה הזו הרגשתי שיש לה את הכוח שלה, אמרתי יאללה, אנחנו נלך אחריה, אנחנו איתה. מאז אני האמנתי שאורח החיים שלה, שהיא לקחה גם אורח חיים בריא, מבחינת האוכל הבריא, סגנון חיים בריא, עם הכוחות הנפשיים, האמונה הזו שיש קשר בין גוף ונפש. פשוט רציתי, קודם כל אני מאוד מאוד רציתי להיות בריאה. ואני אמרתי, אני אהיה עם הילדים שלי, עם בעלי, בחיים הזאת, אני אוהבת את החיים, אני רוצה להמשיך לחיות. ואז אני אמרתי, לא, זהו, אני בריאה, אני לא, המחלה יכולה להיות כרונית, יכולה להיות בצד, אני זינחתי אותה לחלוטין, לא חשבתי עליה, חשבתי רק על בריאות. ביום שאמא שלי החליטה שהיא מפסיקה את הטיפול, מבחינתי זה אחד הימים היותר קשים שעברנו. כי במקום מסוים חשבנו שהיא, כאילו לא חשבנו שהיא מבטלת, אבל כאילו הרגשתי שזה חלק גם מהאחריות שלנו, שלא לגרום לה לוותר, כי כאילו בשבילי מבחינה רציונלית זה לא הגיוני לוותר על טיפול. כמובן שצריך להבין שגידול ראשוני ממאיר, במקרה של הסרקומה, לא משנה, של הרקמות הרכות, הוא גידול בדרגת ממאירות גבוהה, שלמעשה הוא מסכן חיים בצורה מובהקת ללא טיפול. אחרי זה, כשדיברתי איתה, דווקא הבנתי שפשוט הבנתי את כל הסיטואציה לא נכון, שלמעשה להפך, דווקא ממקום של אמונה, של 100% אמונה, של מין ידיעה אבסולוטית והבנה מוחלטת שמה שהיא עושה זה הדבר הנכון. התברר שהיא הבינה משהו שאנחנו לא מבינים, שהיא ידעה משהו שאנחנו לא יודעים, ועובדה, קיבלנו פידבק על זה, שהיא בריאה. אותו גידול קרוב לוודאי שלח, לא קרוב לוודאי, 100%, שלח גרורות לריאות, וזה הייתה המחלה שסיכנה את חייה. אין לי הסבר מדויק, בהיר, ברור, לוגי, מדעי, אין לי. מצד שני, זאת עובדה לוגית, סטטיסטית, עניינית, שהיא החלימה.
אז בין שתי הקצוות האלה שרויה איזושהי אמת שאני לא מכיר אותה ב100% או לא יודע, אבל אלה הן שתי עובדות. זאת אומרת, אי אפשר לבוא ולהגיד שהיא לא החלימה, היא החלימה. היא החלימה והיא החלימה ממצב מאוד מאוד קשה. עכשיו, לתת איזה מין הסברים כאלה מתחמקים או טריקים או שטיקים, אפשר לתת כמה שרוצים. לדעתי, הרבה יותר פשוט להגיד, אני לא יודע. יש לי כל כך הרבה בשביל מה להבריא, ומה שקרה זה שאנשים כל כך נבהלו כשהם שמעו שאני חולה בסרטן. יש לי סרטן בראש. אנשים שומעים סרטן בראש, אז הם חושבים שעומד מולם בן אדם שנגזר דינו למוות. לא רואים משהו אחר. ואני הייתי צריכה לנחם את כולם ולהגיד להם, אל תדאגו, אני אצא מזה, אני אבריא. וגם כשנפרדתי מהאנשים והלכתי לטיפולים, הפסקתי כל מיני פעילויות שעשיתי מטבע הדברים, אז אמרתי, אני אהיה בסדר, אני אבריא, אני אחזור. ואני האמנתי בזה. וככל שאמרתי את זה יותר, ככה האמנתי בזה יותר. וזה, קודם כל, חיזק אותי. זה נתן לי כוח. מה את חושבת השיטה הכי עזרה לך בדרך שלך לבריאות, להבראה, לריפוי? אני מאמינה שמה שעזר לי הכי הרבה זה הכוח הפנימי שלי, האמונה החזקה מאוד שלי שאני אהיה בריאה. שאני אהיה בריאה, לא רק שאני אהיה בריאה, אני אהיה יותר בריאה ממה שהייתי. האמונה שלך היא מדהימה, וזה בסדר, ואני חושבת שהיא הבסיס לדרך הנכונה שאת עושה, והיא הבסיס לדרך שתמשיך להוביל אותך להיות בריאה ולשמר את הבריאות שלך. זה מאוד חשוב. תראי מה זה הכי חשוב בכל הנושא, קודם כל לזנח את המחלה, אל תחשבי עליה. תשאירי את המחשבה שלך והאמונה שלך בכיוון אחד, רק בכיוון בריאות. תמשיכי לעשות את החזון שלך, תחיי את החיים שלך, תהיי מאושרת, אל תחשבי על מחלה בכלל. התת מודע שלנו הוא מחשב מאוד חכם, אבל הוא לא מתדיין, לא מתחשבן, הוא רק עושה מה שאנחנו נותנים לו, כאילו מזינים את המחשב הזה במחשבות שלנו. אז אנחנו חייבים להזין אותו במחשבות חיוביות. כיום, אחרי 7 שנים, גופי נקי מתאים סרטניים. אני אישה בריאה.